שלום וברכה, ואנחנו שוב נפגשים, והפעם בסרטון מספר 3. אנחנו כמובן עוברים על השיטה המיוחדת, איך לטפל בנושא של חרדות, איך לחזק ולעודד ולהרגיע את הילדים שלנו. מרגוע, מחברים רגש, גוף ונשמה, עולם, ואנחנו ברגש, וכל הכבוד לך שאתה נמצא איתנו. יש כאלה שכבר נופלים בסרטון הראשון והשני, ואתה נמצא פה יחד איתנו, אז בבקשה, רגש. בואו ננסה לדמיין איך היינו נראים בלי רגש. גוף בלי רגש, שום דבר. אין מנוע. רוחניות, נשמה בלי רגש, איזו תפילה הייתה לנו, איזו תורה, איזה שולחן שבת. רגש זה מתנה נפלאה מהקדוש ברוך הוא. כפי שאמרנו בסרטון הקודם, זה בעצם המנוע שמזיז אותנו קדימה. אנחנו באמת עסוקים כעת ברגש פגוע, אבל מסתכלים על המתנה הנפלאה הזאת שנקרא רגש. בעצם אנשים שאנחנו מסתכלים על אנשים שמסתובבים בעולם, מסתכל על עצמנו. הרגש הוא המניע שלנו בעצם לעשות ולפעול הרבה מאוד. כמה שנראה שאנשים עובדים רק מתוך השכל הקר, אבל זה לא נכון. הרגש והאינטואיציה, כל הדברים האלה הם ברקע פועלים כל הזמן ומפעילים אותנו. גם הנושא שאנחנו מדברים, פחד, זו מתנה נפלאה מהקדוש ברוך הוא. ואנחנו יכולים גם להסביר את זה לילדים. כל אחד יכול לחשוב ולהמשיל משלים ודוגמאות לתת לילדים שלו איך היינו נראים לולי שהייתה בנו את תכונת הפחד. חלילה וחס היינו מסתכנים מאוד. והאמת שהפחד זה לא רק פחד, אלא משהו קורה בתוכנו. נהיים שינויים פיזיולוגיים בפועל בכל המערכות של הגוף שלנו ברגע הזה שאנחנו נתונים לפחד. למשל, למה הדבר דומה לקפיץ? קפיץ שמחובץ, נדרך כזה, ובאותו רגע הקפיץ מוכן לעשות כל מיני דברים, לקפוץ. גם אנחנו, בזמן שאנחנו נתונים לסכנה, אז הגוף שלנו מתאים את עצמו בעצם לעשות את אחד משלושת הדברים הבאים, שהם נקראים השלוש F'ים. אחד זה להילחם, to fight. להילחם, פתאום מקבלים כוחות מטורפים להיאבק כדי להינצל. הדבר השני זה בעצם to flee, לברוח. פתאום בן אדם מקבל יכולת עצומה של ריצה, של בריחה, דברים שהוא בחיים לא חשב שהוא מסוגל לעשות. הדבר השלישי זה to freeze. freeze זה לקפוא כדי שבן אדם יוכל להסתתר אפילו במשך שעות רבות. הנה בסיפורים האחרונים ששמענו מהמתקפה הגדולה שהייתה עלינו, שאנשים הצליחו באמת לשמור, אפילו ילדים קטנים, על לא להרעיש ולא להשמיע נשימות במשך שעות רבות בכל מיני מקומות מסתור. אלו יכולות מיוחדות שבאופן רגיל בן אדם, הגוף שלו לא מסוגל לעשות את זה. ובעצם כשאנחנו מפחדים, אז קורים לנו דברים כמו דפיקות לב מואצות, צמרמורת בכל הגוף, רעד, אנחנו נהיים חיוורים. כל הדברים האלה הם בעצם אמורים לשרת את היכולת שלנו להינצל. אז זהו. אז זה פחד בזמן סכנה. מה קורה כשהקפיץ לא משתחרר? זאת אומרת שבן אדם מסתובב עם הפחדים, מה שנקרא חרדות, שזה מלווה אותו, מה שנקרא טראומה, מה שנקרא אחרי זה במקרה חמור פוסט-טראומה, שיש הפרעות בהמשך, שכאילו כל רגע נתון הוא נמצא באותה מידת פחד, כאילו הסכנה ממש מוחשית מולו. מה שקורה שבעצם התופעות האלה חוזרות על עצמם. פתאום הוא מרגיש שהלב שלו דופק. ואז מה שקורה שהוא מפחד מהפחד. זאת אומרת, הוא אומר, וואו, סימן שיש פה סכנה. אם אני מרגיש ככה, אם אני מזיע, אם אני חיוור, אם הלב שלי דופק, אם יש לי צמרמורת בכל הגוף, אם אני רועד, סימן שיש כאן סכנה. זה צריך להסביר לו.
שבגלל שאתה מפחד, זה מה שקורה לך. ובעצם, למשל, כשיש אזעקות עולות ויורדות, כולנו מכירים את זה היום בארץ, אין כמעט מקום בארץ שלא זכו לביקורים של אותם אזעקות בכל מיני שעות, זה תופס את הבן אדם לא מוכן, ותוך שנייה, ובן אדם בעצם נכנס ללחץ, הוא חייב למצוא מחסה. אז זה מה שצריך להסביר לילד. זהו. אז הלחץ הזה, זה בעצם גורם לך לרוץ מהר ולהגיע למחסה. אבל זה לא אומר שיש סכנה ברגע שאתה במחסה, אז אתה מוגן, וכן על זה הדרך. מה שחשוב זה לדעת שזה טבעי. במצבים לא נורמליים, כפי שאמרנו, זה נורמלי להרגיש לא נורמלי. ולכן ערנות צריך בתקופה כזאת. ערנות וזהירות תמיד זה דבר טוב. אבל כשאנחנו רואים שזה מתמשך ומתמשך ומתמשך, אז אנחנו חייבים לתת לילד את התמיכה. כשאנחנו מדברים קודם כל על רגש, אנחנו צריכים, על הרגש של פחד שאנחנו מדברים, על חרדה, אנחנו צריכים לדעת שיש משהו מאוד מעניין ברגש הזה. מטבע הדברים, בן אדם מתבייש שהוא פחדן. ילד מתבייש מהחברים שלו, מהאחים שלו, שהוא מפחד. במיוחד כשיש כאלה שמזלזלים וצוחקים ולועגים. הטבע של פחד, שככל שאתה מסתיר אותו, וככל שאתה מכסה אותו עם שטיחים, הוא גודל וצומח, ומתעצם, ומגיע למימדים מפלצתיים. עכשיו, מה העצה? העצה בעצם לאפשר לילד להוציא את זה. זה לגיטימי, זה בסדר, אתה מפחד, בוא נשמע. והילד מתאר את הפחדים שלו. אם אנחנו הצלחנו לדובב את הילד, וגרמנו לו לדבר ולהוציא מה שיש לו בפנים, אי אפשר לתאר כמה שזה משחרר. וכמובן, הקשבה, ועוד פעם הקשבה, ועוד פעם הקשבה. ולשקף אותו, ולא לבטל כמו שאמרנו, לא לזלזל, לא להגיד, זה לא מסוכן, מה, מזה אתה מפחד? באמת. לא, אתה מפחד, אני מבין אותך, אתה מפחד. עכשיו כמובן, לא צריך להצדיק את הפחד. נכון, זה באמת פחד נורא, זה מסוכן, אני מבין אותך. לא מתכוונים לזה, לא לתת לגיטימציה שהפחד הזה הוא דבר מוצדק. אבל זכותך להרגיש ככה. זה הנקודה, זכותך להרגיש ככה. ואנחנו מבינים למה אתה מרגיש ככה. ויש גם מבוגרים שחוששים ומפחדים, וזה בסדר. ואנחנו לומדים איך להתגבר. עכשיו, כשאנחנו מדברים על רגש, אז קודם כל צריכים לדעת, יש את השיטה ידועה של CBT, אבל כמובן, הכל בסוף ובהתחלה, הכל נמצא אצלנו במקורות שלנו, בתורה הקדושה. העניין הזה של השכל משפיע על הרגש. למשל, זה ידוע, המשפט הידוע, הנודע מהבעל התניא, שהמוח משפיע, המוח שליט על לב, על הרגשות. העניין הזה שהיום בתורת CBT אנחנו לומדים על הקוגניטיבי, איך שזה משפיע על הרגשי. אז חשוב לדעת, לפעמים צריך פשוט לדבר על השכל ולהסביר את העניין. נגיד שילד מפחד מהתקפה פלונית, אבל מסבירים לו שההתקפה הזאת היא הייתה מוגבלת והיא הגיעה בהפתעה, והיום אנשים מוכנים יותר, והיום המצב הוא שונה, ויש גם כיפת ברזל, ויש גם צבא. קודם כל מבחינה מציאותית, מה קורה? הילדים, הפרופורציות שלהם, הכל מתבלבל והם לא בדיוק קולטים מה סדר הדברים. כשאנחנו מסבירים את זה בצורה פשוטה, הרבה פעמים המוח מיישב את הלב, ואז יכולים באמת להתגבר. כשאנחנו מדברים על רגש, אסור לנו לשכוח שהטיפול הישיר עם רגש זה על ידי רגש. זאת אומרת, לתת אהבה, להקדיש זמן לילד, לשיר ביחד, לפעמים שירה ביחד זה עושה המון. שירי רגש, שירי שמחה, אי אפשר לתאר מה שזה עושה. גם ציור, מוזיקה, דיברנו, ואומנות, ילד שאוהב לבנות, ילד הרבה פעמים מביע את עצמו באמצעות אומנות, וככה הוא משחרר, מה שדיברנו, לשחרר ולשחרר.
אז בואו נסכם באמת את הסרטון מספר 3. אנחנו מטפלים בנושא של רגש ואנחנו מדברים ישירות על רגש. אז אמרנו שהרגש זה המנוע, זה מפעיל את כל המערכות. אמרנו שפחד זה דבר עצום. עצום. זה בעצם מה שמניע אותנו להישמר מדברים מסוכנים. מה יכול להיות יותר טוב מזה? עם כל זאת, אנחנו מבינים שהקפיץ הזה, כשהוא לא משתחרר הרבה זמן, וגם כשהפחד כבר לא נמצא, זה עוד תקוע אצלנו, זה דבר שצריך טיפול. איך מטפלים? אז קודם כל להבין שזה בסדר, שזה נורמלי, שזה קורה, בפרט במשך התקופה הזאת. ולתת את התמיכה הזאת. לתת, נגיד, מה שאמרנו, לאפשר לדבר, לשחרר, כי הפחד שמסתירים אותו, שמתביישים ממנו, הוא רק גודל. אז לתת את ההקשבה ואת האהבה ואת השיח שאנחנו ניתן ונסביר על פי שכל ליישב את הדברים כדי שילמד את הפרופורציות, ואז הרגש כמובן מושפע מהידיעה. וטיפול ברגש, באמצעות רגש, אהבה, שירה, מוזיקה, אומנות, ציור, כל הדברים של רגש. הקדוש ברוך הוא יעזור, שנצליח בתהליך שלנו. אנחנו ניפגש בעזרת השם בסרטון הבא, וזה ג', הנושא של גוף, הקשר של גוף עם הסיפור הזה.